טוב, השעה, מה השעה טלי? 22:00. השעה 22:00. אנחנו עדיין באוטו, כבר חושך בחוץ, כפי שראיתם. אין לנו מושג איפה אנחנו, כאילו אנחנו בוולדיביה, אבל אין לנו מושג לאן לנסוע. זה גם משהו. אנה מחפשת בלון לי. ללא הצלחה. ללא הצלחה. רדיו מנגן, אפילו 99. רק אם עכשיו ישאג עושה את זה. היינו בכמה הוסטלים הזויים כבר, ויתרנו עליהם. אנחנו בבצעים, שאני רוצה לקחת חמה במיטה ולאכול. יש לנו עדיין אורז בבולונז, וזהו, שיהיה לנו בהצלחה. אנחנו עדיין בלי נזם. שלישיית הנזם בוולדיביה.